صفاي تفتح في يغيب سهل ساخ بروخة أذناي ألهينو وإلهي أبهينو ألهي أبرهم ألهي إسحق وإلهي يعقوب هو إل عبوزر أجيبر ينيرو إل عليين عنيه شماي موراس מורינינו מורינה בשבינו מפתוחינו בחדר עובר ליבושו לעלם כבחו ימין אחו תפעובנו לא נשח ברוך אתו אדנוי מורין אברון אתו גיבר משפיל גאים, חוזק ומידיים עריסים, העלומים מפעים נפים, משיבו רוח ומוריד הגשם, מפלקל חיים, מחיי המפים, כערב עין ישועו לא נוסף מיח, ברוך אתו אדוני, מחיי המפים. חדשתו, ונרו שמחו ואינה לאח, מבעלו זכו, ברוך אתו אדוני, אוהל הקודש. חננו ונודיעו מאיתךו, ובינו וישכל מתרוסךו, ברוך אתו אדוני, חנן הדועת. השיבנו ובינו אלךו ונשובו, חדש יומנו כפדם כי שובו, שובו אומר קולנו. ועלת שובו נראה שפתחתנו ברוך אתו אדוני אורש שבת שובו סלח לנו ונקי חטאנו לך מחה ויעבר פשענו מנגד עינך כי רבי ברחמך ברוך אתו אדוני חנון המרבה לשבח ראה ועוניינו וריב וריבנו ועלינו למען שמחו כי הגואל חזוק אותו ברוך אתו אדוני גואל ישראל רפואנו אדוני ממערב לידינו ויוהון ואנוחו העבר ממנו ועלי רפואו למקופנו ברוך אתו אדוני רפי חדים ברך עולנו אבנה אלינו, עשה שונו הטובו, בחר מנפה הוא עושו, וקרב מהרו שנפת גור יופנו, וסן תול ומוטור על פני ודומו, ועשה בעלון מאשר הסובכו, וסן ברוכו במעשה יובנו. ברוך אתו אבנוי, מבורך השונים. דפעם בשפר גבול החירופנו, וסונת לחיבוז גוליופנו, ברוך אתו אדוני, מחבף נדחי עמי ישראל. הושיבו שפטנו גבול ראשונו, ויועצנו גבעת אחינו ומלך, עולנו אתו אדוני לבדחו, ברוך אתו אדוני, אוהב המשפוט. ולמשו מוזים אל תעסיקו ומלכוס זודון מערות אחר ביומנו וימים נסחים וימינים כרעי יובדו ימוחו מספר חיים ועם צדיקים אל יכוסבו ברוך אתו אדוני מחניע זבים על גרי הצדק יהמו רחמךו ופן לנו שוחר טובים עשר אסלנךו ברוך אתו אדוני, לשעון ומפתוח לצדיקים. רחם אדוננו ורחמךו רבים, על ישראל עמךו ועל עירךו ועל נחלותךו ועל איכולךו ועל מעונךו ועל מלכות בית דוד משיח שבתךו. ברוך אתו אדוני,
على ريزا ويدوبنا يا رشولوين. شمع أبنا رين بقل تخلو سينو ورحم علينو كي الحنون ورحمته. ברוך אתה אדוני שומע תפילות. רצי אדוני אלוהינו שכנת ציון ועבדוך ועבדך בירושלים. ברוך אתה אדוני שרצך בעיר ונעבד. מדים אנחנו לך שעתוך אדוני עלינו ולא בפינו על קלת זף החסד ורחמים שגמלתנו ושעשיתו עמנו ועם אבותינו מן אסוננו אם אמרנו מותר אכלנו חסדך אדוני יפעודנו ברוך אתה אדוני עטב לכל העבר. שים שלום אחו על ישראל עמכו ועל עירכו ועל נחל אוספו ובורכנו כולנו כאחוז. ברוך אתה אדוני מענה ברוכף ועשה השולם. יהיה רוסני מרפי ואריין לי בלפונחו אדוני סורי ורעי עלי. שולם שולם יעשה שולם